מועדים לשמחה לכולם. עוד מעט אנחנו מגיעים לשביעי של פסח, ליום מיוחד שבו הקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף לעם ישראל. דבר שעורר את עם ישראל לשירה גדולה, לשירת הים. אנחנו שואלים את עצמנו, מה הדבר הייחודי שאירע בקריאת ים סוף, שדווקא הוא זה שהוביל את עם ישראל לשיר שירה גדולה, מעבר לכל העשר ניסים שנעשו במצרים. למה עם ישראל בוחרים להתרגש, לשיר שירה חדשה דווקא אחרי הנס ה-11? קראנו באגדה שחז"ל מתייחסים לנס קריאת ים סוף כנס מיוחד. חז"ל מונים לנו שכל אחד מהמכות נעשו באצבע אלוהים. לעומת זאת, קריאת ים סוף נעשה ביד של הקדוש ברוך הוא. היד הוא הרבה יותר כללי מהאצבע. אנחנו מבינים מזה שיש פה משהו יותר גדול וכללי מאשר במכות עצמם שהיו במצרים. אנחנו מוצאים עוד שחז"ל אומרים לנו שכל הימים והמימים, המים שהיו בעולם, נקראו בקריאת ים סוף. אם עשר המכות פגעו במצרים עצמם, קריאת ים סוף היה מאורע כללי לכל העולם. במדרש מתואר שעם ישראל הביעו אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא בזה שהם יוצאים ממצרים. בזה שעם ישראל מוכנים ללכת אחרי משה ולסמוך על הקדוש ברוך הוא, לתוך המדבר, שאם אין הכנות מראש, אם אין ציוד שמוכן מראש, אי אפשר לשרוד במדבר. ביציאה הזאת ממצרים למדבר, עם ישראל מביעים אמונה גדולה. אני אקרא את המילים האלה במדרש. כדאי היא האמונה שהאמינו שאקרא להם הים, שלא אמרו למשה, איך נצא למדבר, ואין בידינו מחיה לדרך, אלא האמינו והלכו אחריו. והנביא מתאר ביחס לאמונה הגדולה הזאת של עם ישראל את הפסוק המפורסם: הלוך וקראת באוזני ירושלים, זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. אנחנו מבינים מהנביא, רואים פה במדרש, שבכל עשר המכות הקדוש ברוך הוא מושיע את עם ישראל, מכה את מצרים בלי שעם ישראל מעצמם מתרוממים ופועלים פעולות להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואחרי עשר המכות, בעצם היציאה ממצרים, בגילוי האמונה הגדול של עם ישראל פועלים פעולה גדולה להתקרב אל ריבונו של עולם. וזה מה שמוליד את הנס הגדול של קריאת ים סוף, שמכה בכל העולם, ומאפשר לעם ישראל להתרומם לשירה גדולה. גם אנחנו, כל אחד מאיתנו, יכול להביע בכל מיני צמתים שונים בחיים את האמונה הגדולה. יש לכל אחד מאיתנו נקודות שונות בחיים שבהם הוא נקרא להחליט האם הוא זורם עם הטבע הרגיל של העולם או מתרומם להחליט מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יחליט, מתרומם לאמונה גדולה. יהי רצון שנזכה להחליט החלטות נכונות בכל הצמתים שלנו, להחליט החלטות של אמונה ולזכות לשירה גדולה שלנו, להלל ותשבחות לקדוש ברוך הוא. חג פסח שמח לכולם.